בעלי לקח ביחד עם הילד את הכלבה כל שבוע במשך חצי שנה למאלף, והיא עברה עוד אילוף אצל מאלף אחר, פנסיון של איזה חודש. שפכנו מלא כסף על הכלבה הזאת ושום דבר לא משתפר. הכלבה נובחת על כל מי שנכנס הביתה. כל היום נביחות, מ-10 בבוקר עד 7 בערב שהילדים הולכים לישון, ופשוט לא האמנתי לה. אני מגיע אליה הביתה, ומה שקורה זה שהכלבה מתחילה לנבוח עליי. הדבר הראשון שאני עושה זה להבין למה הכלבה נובחת. אני לא מחפש רק פתרון, בוא נפתור את זה שהיא נובחת, אלא אני אומר, בוא נבין רגע מה שורש הבעיה, מתי היא התחילה לנבוח, כמה זמן היא נובחת, מה השתנה כשהיא התחילה לנבוח. בוא נחזור אחורה. ממה שאני ראיתי, הכלבה נובחת בגלל שהיא מפחדת. התחלתי לשאול אותה, האם יש תפקיד לכלבה? ואז היא אמרה לי, הכלבה פה כי הילד שלי הקטן סובל מחרדות. ואז מה שקרה זה שכל החרדות עברו אליה, והיא התחילה לפחד מכל דבר. בנקודה הזאת הראיתי לה איך אחרי 20 דקות של נביחות שהיו קשות, אני עובד עכשיו עם הכלבה, ותוך 20 דקות הכלבה פתאום יושבת על הרצפה ונותנת לי ללטף אותה, כבר לא נובחת. ואז אני רואה את כל הסרטות נשמתות, מה עשית לכלבה? אתה בן אדם הראשון שמלטף אותה בשנה וחצי האחרונות. פה הם מבינים שהסיפור איתי זה לא מה שהם ראו עד עכשיו. חודש אחרי שסיימנו את התהליך, אומרת לי, לא האמנתי שהכלבה הזאת יכולה להיות כל כך נינוחה. אנשים כבר יכולים להיכנס ולצאת מהבית, יכולים ללטף אותה, ילדים שבאים יכולים לשחק איתה, הם פשוט זכו בכלבה חדשה.